ערב טוב, ברוכים הבאים למשלת פפו ממושב צלפון. אני שמח שבאתם לפסטיבל הבירה הארצי 2012. אנחנו פה מציעים הערב 7 סוגי בירה, חלק נמזגות מהחבית, היתר בבקבוקים. יש לנו רנג' רחב של בירות שתמיד תמיד מתאים לכולם, מהבירות הקלות ועד לכבדות. אני רואה פה מלא אנשים, אני שמח שהבירה תופסת את כולם, כולם מגיעים לפה, צעירים, מבוגרים, אוהבי יין ואוהבי בירה בעיקר. יישר כוח ואני מאחל לכולם בירה. אני עומר, אני מעמותת נלגה. דוכן שנקרא, של בירה שנקראת בירה קלר, שהיא בירה מיוחדת שהכינו יעיננים לכבוד התערוכה, וכל ההכנסות שלה הן תרומה לעמותת נלגה, שהיא עמותה לחרשים ועיוורים. עשו את הבירה הזאת היעיננית של דלטון, היעיננית של שבו והיעיננית של שטו גולן. עשו אותה בשיטות שעושים יין ולא שעושים בירה, זאת אומרת היא הוכנה עם שמרי יין ולא עם שמרי בירה, היא יושנה בחביות אצלון 6 חודשים, תהליך שהוא מאוד שונה מתהליך ייצור בירה. הכינו רק 200 בקבוקים שהם רק לתערוכה, וחלקם נמכרו למסעדות יוקרה בארץ. הרעיון של אבי בנמי, שהוא הפיק את התערוכה. רק הטעימות, והטעימות הן ב10 שקלים והן תרומה, אנחנו לא מוכרים את הבקבוקים בכלל. בירה 7% אלכוהול, שצריך לטעום אותה, כי היא משהו אחר מכל הבירות האחרות. אני רועי כהן, הברומאסטר של מבשלת אחוזת בית. המבשלה עצמה ממוקמת באשדוד, באזור תעשייה של אשדוד. אנחנו התחלנו במתכונת הזאת כבר לפני שנה. פלירטטנו עם כל מיני מתכונים וסיגויים ושינויים כאלה ואחרים, שהמותג אחוזת בית עצמו יצא לפני 2.5 חודשים. אני יוצא הברו-האוס בתל אביב. במשך 9 שנים הייתי הברו-מאסטר שם בברו-האוס. לפני שנה עזבתי, מטרה לייצר את הדבר הזה ולהתקדם הלאה ולהתפתח מעבר למבשלת בוטיק בתוך מסעדה, לצאת לשוק הגדול יותר. במבשלה עושים בירות, בעיקר בירות לאגר, מתוך מטרה לעשות, למרות כל הקשיים בלעשות בירות לאגר, לעשות בירות נעימות יותר, זורמות יותר, בירות שלמרות שהם לאגר למעשה, עדיין יש להם עומק, יש להם אפטר טייסט, יש להם ייחוד של בירות שניתנות לשתייה, בגלל זה גם מכרנו בקבוקים של 0.5 ליטר, למטרה לעשות בירות לקהל הרחב, שאוהב, מבין בירה, רוצה לשתות בירה ומחפש משהו טיפה שונה מצד אחד, מצד שני, לא מחפש את הבירות הכבדות מאוד וקשות, מה שיוכל לשתות ולאהוב. בדוכן של מבשלת ז'אטץ בצ'כיה, מבשלה שמייצרת בירה בשיטה המסורתית של הצ'כים. יש לנו בירה בהירה והקהה, ששתיהם בבירות לאגר. יש את הצליה שהיא בירה לבנה ללא גלוטן, אך עם זאת עשויה מסעורה כמו בירה רגילה לחלוטין. בתהליך מיוחד של הוצאת הגלוטן הם מוציאים את הגלוטן מבירה רגילה לחלוטין. בברזים יש בירה בהירה והבירה הקהה. הבירה בהירה היא 4.7% אלכוהול או 4.6, הבירה הקהה 5.7, והצליה בחוזק של 4.5. שמי שרון,
אני ממבשלת השחר במבשרת ציון. אנחנו מייצרים בירה כבר 5 שנים. זה התחיל בזה שהענקתי לבעלי למתנת יום הולדת סדנת הכנת בירה, ומאז אנחנו עושים בירה. יש לנו 5 סוגים. יש לנו את הסטאוט שזכתה במדליית זהב בתחרות הבירה הבינלאומית שהייתה האחרונה. בירה בסגנון אירי, מאוד עשירה בטעמים של קליה וקפה, יש לה גוף מאוד מתוק מצד אחד אבל עם מרירות. יש לנו את ה-IPA שגם היא מאוד מיוחדת ולא טיפוסית ל-IPA שכולם מכירים. יש לנו את החיטה שהיא גם בירה מאוד מאוד קלילה עם טעמים, עם ארומה של פירות, ואת הבראון אייל שיצרנו במיוחד לכבוד הפסטיבל, מיוצרת עם שבבי אצלון. השמות המקוריים זה השמות הילדים, תמרה, אלון ועומר. יוסף זה שם אבי ואבי, אבא שלי ואבא שלו, זכרונו לברכה. ואיתן זה הגיס שלי ואח שלו. למדנו אצל שחר הרץ בסוד היין. שמי רשף רובינשטיין. מה שיש לך כאן זה בעצם את המגוון של המוצרים לבירה שאנחנו משווקים. גרעינים, גרעיני לטת, בדרגות קליעה שונות, שעורה וחיטה. אתה רואה כאן קיטים להכנת בירה, שהקיטים האלה הם בעצם פתרון נוח וקל למי שרוצה להכין בירה בבית בשיטה מרב הנוחה. יש לנו גם קיט סיידר. מה שיש בקיטים זה לטת נוזלי מקושט, זה כמו תמצית להכנת בירה. מה שנדרש בשביל להכין מזה בירה זה להרבב את זה עם מים מותחים, מים קרים, להשלים את זה ל-20 ליטר של בירה ולהציס את זה. לצרכן זה עולה 150 שקלים, יש גם קיט שעולה 110 שקלים. לטת זה בעצם שעורה, עוד דגן אחר שהוא עבר תהליך של אלטטה. אלטטה זה אומר שבעצם הרטבה של הגרעין ועיבוש שלו, זה אומר שהגרעין בעצם, השורשון מתעורר ומפרק את המילן, את חומר התשמורת, והשרשראות ארוכות של המילן נחתכות לשרשראות יותר קצרות שהן זמינות עבור השמרים, שבסופו של דבר השמרים ייקחו את הסוכר הזה ויהפכו אותו לאלכוהול בתהליך של ציסה. יש לך כאן לטת בסיס משעורה, לטת חיטה, לטת קרמלי, לטת צרוף שהוא נקרא לטת שוקולד, ולטת מיוחד, לטת אמבר. פשוט בעצם חוץ מהמרירות וחוץ מהארומה, יש פשוט טעמים נוספים שנותנת לבירה, ויש המון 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 סוגים של קשות. דבר מאוד מהותי מהאופי של הבירה. קשות זה בעצם צמח מטפס, הוא נקרא הומולוס לופילוס, הוא למעשה במשפחת הקנאביס. בעיקרון משתמשים בפרחים שלו שהם מכילים את השמן היתרים, משתמשים בפרחים שלו בבירה בשביל לתת מרירות וטעם. אנחנו התחלנו עם זה ב-2003, ומאז אפשר להגיד שהשוק לזה הוא צומח בהתמדה. חייבים לדבר פה, להבין פה שמבחינת הבירה הביתית מדברים פה על נישה, זה משהו שהוא לא מתאים לכל בן אדם, אבל ישראלים אוהבים את זה. כבר קיים בארץ גרעין של כמה מאות אנשים ויותר שמכין בירה באופן קבוע, ויש מועדון שעושים מפגשים וחובבים, ואנשים באים ותואמים בירה אחד של השני ומדברים על בירה ואוהבים לדבר על בירה. זה משהו שאנשים כיף להם לעשות אותו, וזה בעצם כל הרעיון מאחורי התחביב, שזה כיף לעשות בירה בבית. אנחנו נמצאים בחולון ברחוב חלקת 72, החנות שלנו שמה. אני חושב שאירוע שכזה, חובה שיתקיים כל שנה, יאסוף אליו את כל המבשלות החדשות שמצטרפות מדי שנה, ואלה הקיימות שמשדרגות את עצמם, משתפרות, ולפתוח את השערים לכל אלה שאוהבים את התחום, כמו שיש ביין, שיהיה גם בבירה, ילך ויתעצם. שמי ערן אליקים, בתל אביב במקור, עברתי לנס ציונה. אני מבשלת בירה ציונה. בממשלת ציון אנחנו עושים 2 סוגים של בירות, בירת לייט אייל, שזאת בלונד אייל מאוד מרווה וקלה. השנייה נקראת בראון אייל. בירה גם כן מאוד קלה לשתייה.
שמח לפגוש פה הרבה אנשים שביום יום לא תמיד רואים אותנו. הם נחשפים לבירות שלנו, הבירות שלנו אהובות כאילו, וחשוב מאוד להצליח להגיע לאנשים. אם אין לך את השיווק הנכון, או אם אתה לא מגיע לכולם, הם לא מכירים אותך. במקרה כזה אתה פתוח פה לכל המסעד. ברוכים הבאים לג'אמס. אני ג'רמי וולפלד, אני בניתי מבשלת בירה בפתח תקווה. אנחנו מבשלים שישה סוגים של בירה. יש לנו בירה אנגלי, אמבר אל, יש לנו בירה אירי, סטאוט, יש לנו בירה צ'כי, פילסנר, יש לנו גם כן בירה חיטה ובירה בלגי, 8.8% אלכוהול. אנחנו גם כן מסעדה, בר, יש לנו הופעות חיות, אנחנו מייצרים חוויה. המתכונים שלנו, אם אנחנו עושים בירה בלגי, יש לנו הדבר הראשון שבבירה, הבירה זה 94% במים, אנחנו עובדים על המים, עונים את המים להגיע כמה שיותר קרוב למים של צ'כיה או אנגליה או אירלנד, ואחר כך אנחנו מביאים לטת וקשות מגרמניה, מאנגליה, גם מארצות הברית, שאנחנו יכולים להיות כמה שיותר קרוב לסגנון האמיתי. וכל סגנון בירה זה אנחנו משחקים עם המתכונים, יותר קשות או פחות קשות, זה ממש כיף לשחק עם המרכבים האלה. אנחנו עכשיו עובדים 3 שנים, וביום חמישי אנחנו נבשל את הבאץ' ה-200 שלנו. זה אומר שאנחנו בישלנו כמעט 300,000 ליטר עד עכשיו. למדתי לעשות בירה ב-UC Davis בקליפורניה, וגם כן בשיקגו, ב-Siebel Institute of Technology. Siebel זה הבית ספר הכי ישן בארצות הברית. הם הקימו את זה ב-1866, ועבדתי גם כן בממשלת בירה בארצות הברית. הפרויקט הזה לקח לי 24 שנה להקים את החלום הזה. אני ציוני, אני עליתי לארץ ב-84, עשיתי 3 שנים בצבא, אני נחלאוי, ואחרי זה חזרתי ללימודים בארצות הברית, למדתי, אני שף, ואני גם כן למדתי מלונאות במיאמי, ב-FIU, ואחר כך המאסטר שלי, התואר השני שלי, זה היה בבירה, ואני אוהב את העם שלנו, ואני בניתי את המקום הזה להביא את כל העם ישראל, לפחות אם אנחנו לא יכולים לשבת בשולחן אחד, לפחות מתחת גג אחד. וזה מה שמעניין במקום שלנו, שיש כל מיני אנשים שונים, יש דתיים, חילונים, יש חרדים, וזה ממש כיף לראות את כל העם שלנו איתנו בג'אמס. בקריית מטלון, בפתח תקווה, חייבים להגיע לג'אמס. פתח תקווה! אני אורל ממבשלת אלכסנדר, יושבת ליד נחל אלכסנדר בעמק חפר, בגלל זה נקראת אלכסנדר. אנחנו עושים בירה, בוטיק ישראלית, טריה לגמרי, לא מפוסטרת, לא מסוננת, רק אילים כרגע, מנסים לעשות בירה טובה, זו המטרה העיקרית. אנשי המקצוע שלנו, אני יותר אחראי על מה שבחוץ, אחד הוכשר בסיביל בשיקגו, ומי שבעצם נלמד את הנהלים למד בוויינשטפן מינכן, והיום אנחנו עושים הכל פה. אבל אנחנו עושים 4 סוגים של בירות, 4 סוגים שונים, 2 אילים קבועים שרצים כל השנה, בלונד ואמברה, מאוד קלים לשתייה ומאוד כיפים, ועוד 2 בירות עונתיות שיצאו רק עכשיו, בלק וגרין. הבלונד שהיא הראשונה היא הכי קלה, היא הכי כיפית, הכי אפשר לשתות שישייה מול משחק כדורגל עם החבר'ה וליהנות. השנייה אמברה קצת יותר מורכבת, יותר עשירה, אבל עדיין לא כבדה, לא הולכת רחוק מדי. שתי העונתיות הן מאוד מאוד שונות. אחת היא סגנון IPA, מה שאומר מאוד מרה ומאוד מאוד פרחונית, המון טעמים.
והבלק היא פורטר, פורטר חורפי, 7% אלכוהול, כבד, המון טעמים, שוקולד, קקאו, קפה, מאוד מעניינת. אני יורם מקיבוץ אל רום ברמת הגולן, צפון רמת הגולן. אנחנו מציגים סיידר, בפעם הראשונה בישראל סיידר אמיתי שעשוי מ-100% תפוחים, מיוצר כרגע בשתי רמות של יובש, יבש וחצי יבש, ובאחוז אלכוהול בהתאם, 6% אלכוהול ו-4% אלכוהול. סיידר עשוי מ-100% תפוחים שגדלים ברמת הגולן. אנחנו מקבלים את התפוחים, אנחנו מרסקים אותם, סוחטים אותם, מעבירים אותם תהליך תסיסה, מסננים אותם ומבקבקים אותם. את מיץ התפוחים שאנחנו סוחטים, התפוחים שלנו אנחנו מוסיפים לו שמרי יין, והשמרים האלה גורמים לתהליך של תסיסה עד אשר נגמר כל הסוכר שיש בתוך המיץ, ואז הוא הופך להיות סיידר יבש. במהלך החיפושים אחרי איזושהי פעילות עסקית הקמנו בזמנו את אולפני התרגום שלנו, ועכשיו הקמנו את הדבר הזה, את היקב, שנקרא יקב אל רום, שאנחנו מייצרים בו למעשה סיידר אלכוהולי מתפוחים, ובתקווה שזה יתפוס תאוצה כמו האולפנים. יהיה השקה בפברואר, ואחרי זה הוא יתחיל להיות משובק על ידי יקב רמת הגולן.